שלום לכם, ערב טוב. אנחנו במשדר המרכזי של ערוץ 20 עד השעה 9, שבוע חדש, יום ראשון, היום הראשון להגבלות, להסרת חלק מההגבלות. מיד נעסוק בכך בהרחבה. איילת כהנה, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. כתבת משפט וירושלים של מקור ראשון, נברך אותך על התפקיד החדש. תודה, תודה רבה. ונתחיל, איילת, עם מה שקורה בירושלים בשעה זו. תחילת הסתרת הסגר. נכון, אמיר, אז בשעה זו ממש מסתיים הסגר על השכונות האדומות, אותן שכונות שעל פי הקריטריונים יש יותר מחולה אחד על כל 1,000 תושבים. חלק מהשכונות כבר נפתחו, אבל עדיין לא יודעים אם הסגר הזה על אותן שכונות אדומות יחודש ועל פי אילו קריטריונים. גם בעיריית ירושלים, אמיר, עדיין מחכים לתשובות ומחכים לוועדת השרים למעשה שתתכנס בעניין. אנחנו עדיין לא יודעים אם זה בכלל יעלה לוועדת השרים, ואם כן, מתי. אז כאמור, הסגר כרגע נפתח, אבל ייתכן והוא יחודש בהמשך על אותן שכונות אדומות. אם כן, אנחנו מדברים על כמה נתונים מעודדים היום בירושלים מהבחינה הזאת. נכון, אבל חשוב באמת לציין כמה נתונים. הבוקר פרסם משרד הבריאות שיש כ-2,579 חולים בירושלים, מתוכם כ-358 מחלימים. אבל בעירייה מסתבר, אמיר, שיש מספרים מעודכנים יותר, שם מדברים על יותר מ-2,660 חולים שבתוכם נכללים גם נפטרים, גם כאלו שכבר החלימו, גם כאלו שמבודדים מהקהילה, כך שהם מעריכים שיש כרגע כ-1,700 חולים בירושלים בתוך השכונות הללו שעדיין לא מבודדים. בינתיים נמשך המאמץ להוציא את כל חולי הקורונה שנמצאים בבתים בשכונות, להוציא אותם. עד כה הוצאו כ-450 חולים ובודדו מהקהילה. בתוך כך, רק נאמר אמיר, פונה היום ראש העיר משה לאון לראש הממשלה ולשר הבריאות בדרישה לפתוח את שוק מחנה יהודה בהתאם ובהשוואה לכל המרכולים שנפתחים. גם בדבר הזה עדיין אין החלטה. תודה. איילת, את נשארת איתנו כאן להמשך. אנחנו אומרים עכשיו שלום וערב טוב לפרופסור נדב דודוביץ', שלום לך. שלום, ערב טוב. איגוד רופאי בריאות הציבור, ראש בית הספר לבריאות באוניברסיטת בן גוריון בנגב. פרופסור דודוביץ', בוא ננסה לסרטט יחד את המציאות שקמנו אליה הבוקר אזרחי ישראל, תחילת הסרת ההגבלות. וזה מצב שצריך לומר הוא גם מאוד מאוד מסוכן עם כל ההקלה הגדולה שאנחנו קמנו הבוקר הזה. מה אתה יכול לומר לנו בעניין הזה? קודם כל, עצם זה שאנחנו מדברים עכשיו על הקלות, זה דבר שהוא מאוד משמעותי, היות שמדינת ישראל, בגלל שהיא נקטה בצעדים משמעותיים בתחילת הדרך של סגירת גבולות, אז אנחנו קוצרים בעצם את הפירות כרגע, כולל את הפירות של ההתמודדות של האוכלוסייה, שבסך הכל גם בסקרים שאנחנו עושים באוניברסיטת בן גוריון, ההיענות של האוכלוסייה היא בסך הכל ברמה מאוד גבוהה. הנקודה היא שכרגע אנחנו יוצאים באיזשהו מהלך הדרגתי, זה אפילו מעט ניסוי וטעייה, אבל עם שוליים מאוד מאוד רחבים של בטיחות, כאשר אנחנו ממשיכים לעשות את הדברים שעשינו קודם, של מרחק של 2 מטר, השימוש במסכה שנוסף, דרך אגב, בעיקר כדי לגן מהבן אדם על אחרים, הנושא של הריחוק הפיזי, כן. כל הכללי ההתנהגות, ובגלל שאנחנו חייבים גם להחזיר את המשק בהדרגה לפעילות, אנחנו בעצם מגדילים את מספר העסקים, בעיקר עסקים שנמצאים ברחוב, על מנת לא להיכנס לקניונים ודברים מסוג הזה. למשמעות הכלכלית, מבחינת בריאות הציבור, יש גם כן משמעות מאוד מאוד גדולה. טוב, תכף נגיע למשמעות הכלכלית, אבל בכל זאת, הדברים שלמעשה אנחנו מורשים לעשות מאז הבוקר הזה, מה שלא הורשינו לעשות בשבועות האחרונים, נוכל בעצם לדעת את המשמעות שלהם לא כעת, אלא רק בעוד שבוע וחצי. נוכל לדעת את המשמעות בעוד כשבועיים, אבל שוב אני חוזר לאור הנתונים של קצב ההדבקה, לאור הנתונים של מספר המונשמים ומספר הנפטרים, אנחנו יכולים לקחת את המרווח הזה. היו כאלה, דרך אגב, אפילו שחשבו שאפשר לקחת מרווח יותר גדול. אני חושב שננקטה פה, בסך הכל ננקט פה צעד שהוא מאוד נכון. אני חייב גם לומר שיש היבטים אחרים שהם לא היבטים של קורונה, שהם לא פחות חשובים. כן. ואנחנו היום רואים איך קופות החולים נכנסות הרבה יותר לעניינים, לא רק בנושא של הבדיקות, אלא גם בלפנות לתושבים, ושהם יבואו לעשות בדיקות שקשורות לסכרת, בדיקות למניעת סרטן, דברים מסוג הזה, כי אנחנו לא רוצים
שבשבועות הקרובים וגם אפילו בתקופה שלאחר מכן, נושאים שהם לא קורונה, בסופו של דבר אולי ירגו אפילו יותר אנשים מאשר המחלה עצמה. כלומר, כל אותם הקורונה... נושאי בריאות הציבור, נושאי בריאות הציבור הרחבים והמוכרים שהוזנחו מאוד לצערנו בשבועות האחרונים, ובכמה מקרים אנחנו יודעים אפילו הסתיימו במוות. נכון, אנחנו, אני נמצא בקבוצה שדוקטור סגית ארבל, שהייתה ראש אגף אסטרטגיה במשרד הבריאות, יש לנו מגוון של אנשים, גם מקופות החולים, גם ממשרד הבריאות, גם ממכוני מחקר שונים, והמסמך שהגשנו למל"ל בעצם מדבר הרבה מאוד על איך המערכת צריכה עכשיו להשתנות, להסיט פעולות מתוך בתי החולים שהם מאוד מוקדשים לקורונה, לקהילה, גם לעשות יותר ויותר דברים בבית, באמצעות טלרפואה, זה כבר מתבצע, אבל צריך להמשיך את זה, ובעיקר צריך להמשיך את זה בצורה מאורגנת, עם תיאום בין קופות החולים, בתי החולים ומשרד הבריאות. אני גם רוצה לדבר על הנושא של הפעילות הפיזית, עצם העובדה שעכשיו אנשים יכולים לצאת ולעשות פעילות גופנית עד מרחק של 500 מטרים, זה דבר שהוא מאוד מאוד נכון. איגוד רופאי בריאות הציבור אפילו חושב, והוצאנו מסמך שהוצג היום בוועדת הקורונה בכנסת, שאפשר אפילו להגביר את המרחק, כל עוד אנחנו שומרים על הריחוק, אם בן אדם רץ ועושה כושר, והוא עושה את זה בצורה נכונה ומותאמת, זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, וצריך דווקא לעודד את זה, כמו את הנושא של תזונה נכונה, וכל הדברים שהם קשורים לקידום בריאות. זאת אומרת, להיכנס לתקופה של מספר שבועות ומעלה, שאנחנו בצורה דרגתית הולכים ומגבירים את הפעילות למשק, תעסוקה זה גם משפיע על הבריאות שלנו, וגם שומרים על הכללים, וצריך פה באמת לראות איך הציבור מתרגל, והמסרים פה המאוד מאוד, צריכים להיות מסרים מאוד מאוד מדויקים, כן. ומאוד אמינים, כדי שהציבור בעצם ישמע ויאמין בממשלה, זה דבר שהוא גם כן מאוד משפיע על ההיענות. פרופסור דוידוביץ', לסיום, אנחנו מדברים על הציבור ככלל, אבל ראוי גם להדגיש ולהזכיר בהקשר הזה, שאנחנו לא מדברים על אותה קבוצת סיכון שאתם מגדירים אותה פחות או יותר מגיל 67 ומעלה, שהם בשלב הזה עדיין נצמדים לאותם כללים מחמירים של בידוד חברתי. נכון, אתה מלא פה נקודה מאוד חשובה שהיא בעיניי אפילו עוד יותר רחבה, אנחנו לא נוכל להמשיך ולהתייחס לכל האוכלוסייה באותה צורה מבחינת כמה הממדים. הממד אחד שהזכרת זה הממד של הגיל, הממד השני זה הממד של המחלות הכרוניות, והממד השלישי זה הממד של אזורים מסוימים שהם בקבוצות סיכון, בתי אבות, אנחנו כבר יודעים על כל הדבר הזה, ופרופסור גמזו עכשיו מנהל את זה מטעם משרד הבריאות, אבל גם שכונות מסוימות שאנחנו צריכים לראות האם יש שם אולי שכיחות יותר גבוהה, ואנחנו צריכים להמשיך ולטיל מגבלות, זאת אומרת, אי אפשר להמשיך ולהתייחס לכל הארץ ולכל האוכלוסייה כמקשה אחת, אנחנו צריכים פעולה שהיא הרבה יותר דיפרנציאלית. פרופסור נדב דוידוביץ', אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת, תודה רבה לך. תודה רבה והרבה בריאות. עכשיו אנחנו עם קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, קובי שלום. שלום, ערב טוב. עוד מסימני תחילת החזרה לשגרה, נגדיר את זה ככה בהגדרה מאוד זהירה, מה שקורה בצהל היום. נכון, הנה כאן מאחוריי בסיס הקריה בתל אביב, מחנה מטכ"ל, כולל בניין המטכ"ל, המטה הכללי, ומכאן יצאו בצהריים ולפני הצהריים, גם מכאן יצאו חיילים לנפוש. הם היו כאן למעלה מ-40 יום, סגרו בבסיס הזה, כמו גם בשאר בסיסי צהל. למעשה כל החיילים שהיו בתעסוקה מבצעית בחודש וחצי האחרונים, יצאו היום לביתם כדי קצת לנשוף ולנשוף ולשאוף אוויר, גם אוויר של בית בראש ובראשונה ואוכל של בית, והכוונה היא שתוך 3-4 ימים הם יחזרו לבסיסם, אבל אז הם לא יחזרו לבסיס מסודר ומוסדר כרגיל, אלא משהו באין בסיס בידוד מחוץ לבסיס. כלומר, אז איך הולכת להיראות באמת, קובי? איך הולכת להיראות מה שבצהל מגדירים כשגרת קורונה? איך זה הולך להיראות? מה הולך להשתנות? זה אומר שהרבה מאוד בידוד בין החיילים והרבה מאוד פעילות שתהיה בשטח. למשל, אם לוקחים חיילים מחטיבת צנחנים או מחטיבת תותחנים, אז הם ישו הרבה יותר בזמן שהם יחזרו מהבית לבסיס. הם יחזרו לישות באוהלי סיירים, יעשו הרבה מאוד מטווחים בשטח עם שמירה של כל המרווח, ואז כאשר יבחינו, לדוגמה,
שאף אחד מהחיילים לא חולה, אז יחזרו לבסיס כרגיל. נוסף לכך, כל ההסעים, כל מערכת ההסעות, זה דבר אדיר שצהל עשה אותם, תחת אפליקציה שנקראת שאטל, כלומר כל חייל שיוצא לביתו ויצא לביתו ביממה הקרובה, או יצא בשבועיים שלושה הקרובים, רושם את כתובת מגוריו, הנהג הצהלי מביא אותו עד למרחק של קילומטר מביתו, משם גם יאסוף אותו, כלומר ההורים לא יידרשו להביא את החייל עם כלי רכבם במידה ואין להם, וגם הם לא יידרשו לנסוע בתחבורה הציבורית, דבר שמאוד מאוד כן. ישמור על בטיחותם של החיילים, ועל כל הסובב אותם, כך שבהחלט צהל שומר על עצמו, וגם מרענני את החיילים, זאת שגרה שתיקח אותנו לחודשים הקרובים, אבל כדי לשמור על צהל, בצורה מיטבית, צריך לנקוט בכל הפעולות הללו. טוב, קובי, במבט רחב יותר, גם המזרח התיכון, אפשר להגדיר זאת כך, חוזר לסוג של שגרה, ובסוף השבוע אירוע חריג בגבול הצפון מול חיזבאללה, זה בהמשך לאותו ירי, סיכול של אותה מכונית בשטח לבנון, בין סוריה ללבנון. נכון, בין לבין מעשה כל הזמן קיימת פעילות. נכון שידי אגף המודיעין קצת קשורות, ונכון שידי חיל האוויר קצת יותר קשורות, כיוון שהם עובדים במשמרות, אבל קורה כל הזמן שמציאות בשטח מדברת בעד עצמה, וכך לפי הפרסומים, לפחות הזרים, מלט, ללא, מטוס ללא טייס, מבחין ברכב של מחבלי חיזבאללה, שעושה דרכו מכיוון סוריה לכיוון שטח ישראל, כשבתוך הרכב עצמו נמצאים חומרים לפרויקט הטילים המדויקים של החיזבאללה. טיל ראשון עולה נורא כדי לסמן להם, אנחנו יודעים עליכם, לא רצו לחמם את האווירה. מי שלא עשה את זה לא רצה להדליק את כל המזרח התיכון, גם שלושה ימים לפני הרמדאן, גם בעידן הקורונה, תופס את כולנו כאן, ולכן היו איתותים כאלו. למור, אתם תצאו מן הרכב, אנחנו נפציץ את הרכב, נפגע ברכב ונשמיד ככל הניתן את כל אשר בתוכו. אבל כאן החיזבאללה עכשיו עושה פעולה מיידית לתשובה, ואז הוא עונה בתשובה מתואמת ומהירה מיד בשלושה מוצבים, בשלוש נקודות מגיעים אנשי כוח רדואן של החיזבאללה, חותכים את הגדר גם באזור אביבים, גם באזור מטולה, וגם מצליחים לחזור חזרה לתוך שטח לבנון. נכון שכוח של צהל מגיע להם כעבור 4 דקות בפיקודו של מפקד, אבל אני מוכרח לומר לך שכאן מאחוריי בקומה 14 בקריה מאוד דלקו האורות, מאוד נזעמו לשמע התמונות של צלם אלמנר שמצלם את חיילי צהל כיצד הם עומדים נבוכים למול האירוע הזה, בהחלט אירוע שצריך ללמוד עליו ולומדים אותו בצהל, אבל עצם העובדה שאנחנו מדברים עליו מלמדת על כך שהחיזבאללה וכל האויבים מסביב ממשיכים כל העת בשגרת התכנונים שלהם לפגוע בחיילי צהל ובאזרחי הצפון. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, תודה רבה לך. תודה אמיר. עכשיו אנחנו אומרים שלום לדוקטור אורלב לוי ניסנבוים, שלום לך. ערב טוב, ערב מבורך. אימונולוג מומחה לביולוגיה תאית ומולקולרית. דוקטור ניסנבוים, בוא תסביר לנו את הטענות שלכם באשר למה שאתם מגדירים, אולי חזרה מהירה מדי לשגרה? אכן, קודם כל אני בהחלט שותף להערכות של שני הדוברים שהיו לפניי, ואני בהחלט כאזרח במדינת ישראל, גם אני צמא קצת לצאת מההסגר המאוד מאוד כפוי הזה בבית עם משפחתי. אבל אם אני מסתכל על המפה, גם העולמית וגם הארצית, אני רואה תמונה מעט שונה. קודם כל צריך לזכור שאת כל המגפה הזאת צריך לפרש מנקודת מבטו של הווירוס, עד כמה שזה מוזר. והווירוס עושה את הדינמיקה שלו, והווירוס עושה את השיקולים שלו. והיו כבר כאלה שאמרו שהווירוס לא מבדיל בין גילאים שונים, ובין מינים שונים, ובין דתות שונות, ובין לאומים שונים, וכך הלאה. וכן, במדינת ישראל נחשפנו למגפה הזו כמו בכל העולם, אבל אפשר לראות מדיניות שונה של התנהלות גם אצלנו וגם בחול. אפשר לראות איך מדיניות שונה מובילה לתוצאות שונות. ואישית אני חושב שאנחנו עדיין לא בסוף, לא מיגרנו את המגפה, והווירוס שוהה בקרבנו, הוא פשוט כאן. אבל ההישגים של ישראל בנקודת הזמן הזאת, איך אפשר להגדיר אותם? כי מסבירים לנו הציבור שהאופן האחראי שבו נהגנו כולנו בשבועות האחרונים, הביא אותנו לכך שבסך הכל, ברוך השם, תודה לאל, אנחנו במצב טוב יחסית לעולם. אני ממש ממש מסכים למה שאתה אומר. אני חושב שנקודה זו, בשל פעילות מאוד מאוד מהירה של ישראל והחלטות,
שבדיעבד הם החלטות מאוד מאוד נכונות, כולל בידודים, כולל הסגרים, למרות שכולנו נאלצנו לעבור את ליל הסדר בבידוד, ואולי תחת מסתמות של זום ודברים אחרים, הוביל למצב שהיום אנחנו נמצאים בטופ 10 המדינות בעולם, בהתמודדות גם עם המגפה, גם עם חולי, גם עם החלמה, גם עם תמותה וגם עם בדיקות. נפלא. אבל אין זה אומר שמיגר תופעה. ודווקא מהנקודה הזו חשוב להטיף נקודה מאוד מאוד מעניינת, שרוב הציבור בארץ לא חווה בכלל את הווירוס. זאת אומרת שאם מדברים על איזושהי חסינות של עדר, חסינות של ציבור, רוב הציבור עדיין בארץ חשוף לווירוס. וזו בעיה, כי ברגע שאנחנו נתיר את ההסגר, ברגע שנתחיל ליצור נקודות חיכוך בין אנשים, ולעניות דעתי זה דווקא יצוף מלמטה ולא מלמעלה, לא מהאוכלוסיות, אותן אוכלוסיות בסיכון גבוה, כמו שציין פרופסור דודוביץ, שכפי הנראה יישארו בהסגר עוד זמן רב, ויהיו מתחת לפנס תקופה ארוכה מאוד וליווי צמוד מאוד בתקופה הקרובה. מדובר דווקא מאוכלוסיות הצעירות. במשך תקופה ארוכה מאוד בפרוץ המגפה, דיברו על כך שצעירים בכלל לא נדבקים. אנחנו יודעים היום שזה ממש לא נכון. כל הציבור נדבק, פשוט צעירים לא מפתחים מחלה. כן. וזה הבדל מהותי בין השניים. אבל אני כן רוצה לשאול אותך, מהו אותו מרווח סיכון שאנחנו כן יכולים לקחת בנקודת הזמן הזאת? כי ברור לכולנו שאם כולנו נשאר בהסגר לאורך תקופת זמן בלתי מוגבלת, והמשק יוכל לספוג את זה, מה שאנחנו יודעים שלא קיים ולא נכון, אז לא תהיה בעיה ונמשיך להראות נתונים נפלאים, אבל צריך לחזור לשגרה. אני מאוד מאוד מסכים, דרך אגב, עם זה שצריך לחזור לשגרה, ואני חושב שאם לא נחזור לשגרה, מה שיכניע אותנו זה דווקא סוגיות פסיכולוגיות וסוגיות חברתיות, הרבה איזו סוגיות ויראליות. ועדיין, שאלת מהו אותו מקדם. אז יש מקדמים שהם מקדמים אובייקטיביים, ויש מקדמים סובייקטיביים. היינו כולנו שמחים שהיה איזשהו חיסון, אבל אין כרגע חיסון בנמצא. היינו שמחים שהייתה איזושהי תרופה, יש כרגע ניצנים חדשים תרופות, שכן מצליחות להפחית את סף המוות לסף של חולי, וזה נפלא. לו היינו יודעים שהמחלה היא לא ממיתה, אלא רק גורמת לאיזשהו חולי, היינו מרגישים יותר טוב ברמה פסיכולוגית. כן. וברמה של המקדמים עצמם, יש פה גם משחקים סטטיסטיים. אנחנו חיכינו כפי הנראה, וזה החלטות של הממשלה שאני לא מערער בשום דרך או צורה, אבל חיכינו לפרק זמן שלדעתי הוא מינימלי מדי, עוד שהגרף מתמתן, ירדנו מתחת לאיזשהו שיעור סטטיסטי שאמרנו, ככה אני קראתי בעיתונות שכולם נחשפו אליה, כן. אמרנו שלו היום חוזרים לשגרה, מהו מספר הימים עד שאנחנו מגיעים לתפוקה מלאה בבתי חולים. אני אישית חושב שזה מוקדם מדי. יש עדיין כמה מוקדים מאוד מאוד ריאקטיביים פה בארץ. אנחנו שמענו על אזורים מסוימים בירושלים, בבני ברק, ואני חושב שהאוכלוסייה הזאת לא ממודרת עד תום. מעבר לכך, אני בפירוש חושב מטבעו של וירוס, שוב, מנקודת מבטו של הווירוס, שהווירוס ממשיך להפיץ את עצמו באוכלוסייה צעירה מאוד, פשוט אין לנו על כך דיווחים, כי לא מתפרצת אצלהם מחלה. כן, וזה עוד לפני שדיברנו על היקף הבדיקות וסוגי הבדיקות, עד כמה הם מספיקים כדי לסרטט בפנינו את המציאות, את המציאות בשטח. הם שאלה מאוד מאוד מרתקת. יש סוגים שונים של בדיקות, יש גם בארץ כמה סוגים של בדיקות, ובארץ בחרו להתמקד בבדיקה מסוימת. אני בהחלט מבין את הבחירה, אבל יש בדיקות שיכולות לעזור לנו לחזור לשגרה, כמו למשל הבדיקות הסרולוגיות, שיכולות לומר האם בן אדם חלה או לא חלה. בן אדם שחלה ונמצא בבדיקה סרולוגית שהוא חלה, יכול לחזור לעבודה החל ממחר בבוקר בלי כל חשש. דוקטור אורלב לוי ניסנבוים, אני מודה לך מאוד ששוחחת איתנו. תודה רבה לכם. תודה רבה, שנהיה כולנו בריאים. אמן ואמן, תודה רבה. איילת כהנה, חוזרים אלייך, אל הפוליטיקה. מה קורה בגזרה שבין הליכוד לבין כחול לבן? כן, אז אנחנו כבר שלושה שבועות בערך מדווחים את אותו דבר. על סף חתימה, זה ביטוי ששגור בפי כל אולפן חדשות היום. וגם הערב הזה. וגם הערב הזה על סף חתימה בהחלט. אבל ישנם דיווחים כבר שמגיעים שיש התקדמות בנוגע לאותם סעיפים הקשורים לבגץ. אנחנו מדברים על הסעיפים שמבקשים לבטל את כהונת נתניהו כראש ממשלה תחת כתב אישום, או כממלא מקום ראש הממשלה תחת כתב אישום. כנראה החשש ככל של הליכוד, מה יקרה במצב כזה? נכון, ולכן חותרים להגיע לאיזושהי הסכמה מאוד מאוד ברורה, שבמידה ובגץ מתערב ופוסל את נתניהו מלכהן כראש ממשלה תחת כתב אישום, מבחינת שתי המפלגות, המשמעות היא שהולכים לבחירות. ככל הנראה יש הסכמה מלכה,
על הסעיף הזה, אבל לגבי הסעיף של כהונת נתניהו בעוד שנה וחצי כממלא מקום ראש הממשלה, על זה כנראה אומרים בכחול לבן, אנחנו לא הולכים לבחירות, ויחד עם זאת אמיר, בשעות האחרונות אביגדור ליברמן מציב איזושהי דרישה לחבר הכנסת, ליושב ראש הכנסת בני גנץ, על גבי אותם חמישה חוקים שישראל ביתנו מבקשת לקדם, וגם אותם חוקים שלא מזמן גם כחול לבן, ממש לפני ימים אחדים, אימה להתחיל בהנאה שלהם בכנסת, במידה ולא תושג איזושהי התקדמות משמעותית בהסכם. חוקים כמובן לפסילת נתניהו, אומר אביגדור ליברמן לבני גנץ, אנחנו רוצים שתהיה גם חובת הנחה על אותם חוקים, כך שנוכל לסיים ולחוקק אותם עד השביעי במאי, סוף תקופת 21 הימים שאנחנו נמצאים בהם כיום, שכל חבר כנסת יכול להגיש את 61 חתימות לנשיא ריבלין ולקבל את המנדט להטלת הממשלה. תודה, איילת, ואנחנו עם יוסי דגן, ראש המועצה האזורית שומרון. שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב. טוב, עוד מעט נגיע לענייני הקורונה, אבל נתחיל בפוליטיקה שדיברנו בה קודם לכן עם איילת כהנה. הנה אנחנו שומעים שסוגיית הריבונות לא מונחת על השולחן, לא הפכה באמת להיות נושא עקרוני וחשוב מבחינת הליכוד במסע ומתן הזה. אני לא מעלה בדעתי, כאחד שמעריך את ראש הממשלה, שתומך בו, שיודע גם לפעמים להתעמת כשצריך, אני לא מעלה על דעתי, בשום פנים ואופן שהממשלה הזאת תפספס את ההזדמנות ההיסטורית הזו, שצריך להגיד את האמת, בגין ואשכול החילו את הריבונות על הגולן ועל ירושלים המשוחררת בלי אישור של האמריקאים ומתנגדות קשה של האמריקאים. אבל עד שאם ראש הממשלה נתניהו, ואלי שבחו יאמר, הצליח להביא למצב שארצות הברית תומכת בממשל עצום, ואפילו אפשר להגיע לריבונות בסיוע, או גם אם לא בהסכמה, אבל בגיבוי ובממשלה שמורכבת גם עם חלק מהמרכז-שמאל, בוודאי שזה דבר היסטורי ואסור פספס, אני לא מעלה על דעתי שזה יקרה, בדיוק כמו שאני לא מעלה על דעתי שהממשלה שיש בה 59 מהימין מול 17 או 18 מהמרכז-שמאל, תסכים חס וחלילה להקמת מדינת טרור בלב ארץ ישראל, או להקפאת בנייה, או להסדרת ההתיישבות. צריך שיהיה ברור, יש פה ממשלה, יש פה ממשלת אחדות, אנחנו גם משלמים מחירים על דברים שאי אפשר לעשות, אבל הדברים הבסיסיים, הבסיס הוא חייב להיות, ואני לא רוצה עוד על דעתי שזה לא יקרה, אנחנו גם לא ניתן לממשלה שמורכבת מ-59 ועוד אנדל והאוסר, 61 מהמחנה הלאומי, אנשים שהם לאומיים לפסס הזדמנות כזאת. יוסי, בכל זאת, במבחן המציאות, אנחנו מצויים כבר לקראת סוף חודש אפריל, טראמפ נמצא בבית הלבן בשלב הזה לפחות עד חודש נובמבר, ההשבעה של הנשיא הבא היא כמובן בינואר. זה עדיין אפשרי? אתה עדיין מאמין שזה מהלך שאפשר שיקרה בחצי השנה הקרובה? מנחם בגין, זכרונו לברכה, היה בבית חולים אחרי אירוע לב, בתחילת שנות ה-80, הוא קם בבוקר, קרא לשר המשפטים, ליועץ המשפטי לממשלה, למיטת חוליו בבית החולים, והעבירו את זה תוך יום, אל מול הנשיא רייגן, שהוא היה אולי הנשיא הכי עוין, תמונת מראה הפוכה, הכי עוין של מנשיאי ארצות הברית, אפילו יותר מברק חוסיין אובמה. ורייגן אמר לו, אם אתה מכיל את הדבר הזה, אני, סליחה, קרטר, והוא אמר לו, אם אתה מכיל את הריבונות, אני מבטל את ההסכם, את ההסכם האסטרטגי הביטחוני עם ארצות הברית בישראל. מה עשה בגין? ביטל בעצמו את ההסכם, אמר, אנחנו לא מדינת, הוא לא רפובליקת בננות, אנחנו לא מדינת וסלים שלכם, כמו בני חסות, מה שנקרא, ולאחר כמה חודשים התפייסו וזה חזר. כאן, כשיש לך ממשל אוהד כמו טראמפ, שהוא גם בעד, וגם אם הוא לא היה בעד, הוא תלוי בבייס, בבסיס של האבנגליסטים, של אוהבי ישראל הכי גדולים, חלקם יותר בעד ריבונות מאשר חלק מסתרי הממשלה, ובוודאי, בוודאי, בוודאי שהדבר הזה אסור לפספס, okay. כמו שאמרתי, הציבור לא ייתן לממשלה כזו לקום, ואני סומך על ראש הממשלה נתניהו, שיעשה את זה, ויעשה את זה מיד כשקמה הממשלה. וכמובן, ימנע הקמת מדינת טרור בלב הארץ, ויחזק את הבנייה ביהודה ושומרון, כי זה מה שהציבור שלו מצפה ממנו. מדינת טרור בלב ארץ ישראל, עם טילים שעולים לעוף כמו בעוטף עזה, על כל אזור המרכז, זה יותר מסוכן מהקורונה. יוסי דגן, בעניין הקורונה אתם מצהירים היום שחנות בשטח המועצה האזורית שומרון שתמכור מסכות במחיר מופקע, רישיון העסק ייבחן מחדש, מה זה אומר? אני פניתי היום לשר האוצר ולשר הכלכלה בבקשה להגביל ולשים תחת פיקוח, מה שנקרא, את מחירי המסכות בדיוק כמו שעושים ללחם אחיד, כמו שעושים לחלב, כמו שאגב עשו לאלכוג'ל. לא יכול להיות שבזמן שבו 25% מאזרחי המדינה
מובטלים, מחפשי עבודה, במצב הכלכלי כל כך קשה, בשיחות שהן מחויבות לפי משרד הבריאות, זה לא שזה אולי, או רק אם רוצים, או המלצה מחויבים, כן. ללבוש אותם, מקבלים קנס, לא לובשים אותם כדי להציל חיים, שעולות, בשיחות שעולות עשרות אגורות בודדות, יעלו סכומים מטורללים ולא הגיוניים. יכולתי לך לדוגמה, מועצה אזורית שומרון, אנחנו רכשנו 40,000 מסכות לחלוקה לתושבים כדי לעזור בימים הראשונים, חילקנו לכל בית, לכל בית, ערכה של 3 מסכות, והשגנו זה פחות משני שקלים למסכה. אין סיבה שמסכה שעולה כמה עשרות אגורות בזמן חירום תימחר, תודה רבה, ביותר מ-3 שקלים, 2 שקלים וחצי, אין סיבה שזה יקרה, וגם מסכה N95, יותר מ-7 שקלים, 8 שקלים, אין סיבה, אין סיבה שימכרו, אני ראיתי בתחנת דלק 3 מסכות N95, ב-99 שקלים, זה לא הגיוני, ולכן גם פניתי לשר האוצר ולשר הכלכלה כדי שאפילו סמכותם וישימו את זה בפיקוח, וגם אנחנו כמועצה, אנחנו בודקים כרגע משפטית, ובוודאי שאם יש חלילה, אני מקווה שלא יהיה, כי אני סומך על תושבי השומרון ועל הסוחרים בשומרון, שומרון הוא מקום ענק, יש המון עסקים, אבל אם חלילה זה יקרה, אנחנו נבחן כל דרך להילחם בזה, כולל okay. לבדוק משפטית את האפשרות של לפעול כנגד רישיון העסק. אבל אני חושב שכל זה יכול להימנע, לא צריך שראשי רשויות וראשי עיריות וראשי מועצות יצטרכו לרדוף אנשים. יוסי דגן, ראש המועצה האזורית שומרון. תודה רבה לך, שבוע טוב יוסי, תודה רבה. כל טוב. איילת. כן, אז אם להוסיף על הדברים של יוסי בנוגע לריבונות, החשש הזה קיים כמובן לא רק אצל ראשי מועצת ישע, אלא גם כמובן בימינה. אנחנו כבר די הרבה זמן לא מדברים על חלוקה של תיקים, אלא באמת על אותם עקרונות יסוד של הממשלה, כולל באמת החלת הריבונות, למרות שאתה יודע, אנחנו יודעים שכן מובא בהסכם שזה יקרה בחודשיים וחצי הקרובים, ובכל זאת נתון שמטריד לא פחות את ימינה, זה גם כמובן הוועדה למינוי שופטים, אותו סעיף שעליו היו ממש מלחמות עולם בין גוש הימין לגוש השמאל במסע ומתן הקואליציוני הזה. ובכן, ככל הנראה, יש הסכם על כך ששני חברי הכנסת שאמורים להיות בוועדה, שניהם דווקא יהיו מהימין, מה שמאפשר לימין למעשה איזשהו וטו. הוא יכול למנוע מינוי של שופט עליון כזה או אחר, מה שבהחלט יכול לבוא כתמורה על מינויו של אבי ניסנקורן לשר המשפטים. תודה, איילת כהנא. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות קצרה וממשיכים מיד. חזרתם אלינו ואנחנו עם יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון. יאיר, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב, מאיר. אפשר כבר לסכם את היום הראשון מבחינת משרד הבריאות של תחילת החזרה לשגרה, עד כמה שאנחנו צריכים להיות שוב ושוב זהירים עם המשפט הזה? כן, יום מבלבל למדי, כאשר התחלנו אותו כבר אתמול בלילה, עם הנחיות מגומגמות משהו ולא ברורות, כאשר ראש הממשלה נתניהו התייצב בפתח דברו לאומה, והעביר על תקנות שיעברו בממשלה, והשרים הביאו תרעומת על כך שהם לא יהיו חלק מהשיח. הדיונים התחילו בסביבות השעה 2 לפנות בוקר, עד 7 בבוקר, עד שהתקבלו ההחלטות הסופיות וראינו אותן יותר מאוחר. וגם היו המון המון שאלות לאורך היום על ההתנהלות החדשה, וכן, אנחנו יודעים לומר בגדול מהו המתווה של ההחלטות, של הקהלות הסגר. האם זו אסטרטגיית היציאה? אני חושב שמאוד מאוד מודם להגדיר את זה כאסטרטגיית יציאה. אפשר לומר זאת כניסוי, אם תרצה, ניסוי חברתי ישראלי, לבחון האם הישראלים יישמעו להראות במסגרת ההנחיות החדשות, והיה וישמעו בעוד שבועיים נגיע לתחנה הבאה, ונוכל להקל, המדינה תוכל להקל עם הוראות סגר, כן. והיה והישראלים לא ישמעו שנראה עלייה בתחלואה ובתמותה, אני מתאר לעצמי שכבר בשבוע הבא בעוד שבועיים אנחנו נחזור ולראות כיצד ההנחיות של הסגר חוזרות לאחור. אז הערב הזה, יאיר, אנחנו שומעים שבירושלים מוסר הסגר מהשכונות שהיו תחת הגבלות בימים האחרונים, ומה שבעיקר מעורר כרגע הדאגה במשרד הבריאות זה מתרחש במגזר הערבי לקראת הרמדאן. נכון, אנחנו רואים הגברת מאמץ היום, היינו כאן, אני מצפון, ביישובי הצפון, לא מעט מאמצים של משרד הבריאות עם להקים עמדות של להיבדק וסתה כדי לבדוק כמה שיותר בבני המגזר הערבי בישראל, כאשר ההבנה היא שאירועי חודש הרמדאן, חודש שלם שבהם בכל חודש מקובל בערב, בלילה, לעשות סעודות וחפלות משפחתיות והמוניות גדולות מאוד, כל הקמפיינים וכל כרגע
המיקוד של משרד הבריאות ומערכת הבריאות היא כלפי המגזר הערבי, וההסברה לציבור הערבי שבעת הזאת בערבים אין לצאת מהבתים, אין לעשות התכנסויות מרובות, אלא רק המשפחות, כמו שהכרנו בליל הסדר, וכמו שראינו בחג השני של פסח. לא מן הנמנע גם שאם המדינה תראה כי במגזר הערבי יש הפרות של ההנחיות, גם לא מן הנמנע שיטילו סגר על יישובים ערביים, כמו שראינו סגר ליישובים יהודיים בחגים של בני המגזר היהודי. כן, מאיר, מה עמדת משרד הבריאות ביחס לפעילות המגזר העסקי, תחילת הפעילות הזאת שאנחנו רואים היום בכמה ענפים? במשרד האוצר אנחנו שומעים שואפים כל הזמן להעלות את אחוז העסקים שיורשו לפעול, אבל עדיין תחת הגבלות חריפות מאוד מהיום. נשמע, בעולם אוטופי, משרד הבריאות היה מעדיף לסגור את המדינה כמו שהיא, לבוא אולי לרתח את השערים כמו שראינו בדרום קוריאה וסין ובמקומות נוספים, לרתח את השערים ולא לתת לאף אחד לצאת מהבתים למשך שבוע, שבועיים, עד שנוכל לשלוט ולעצור את ההתפשטות של אותה מגפה. כמובן שזה לא רלוונטי ולא מעשי, אבל כן, יש פה מתח גדול מאוד בין הרצון לאפשר, להקל קצת את הסגר, לאפשר קצת לציבור לצאת ולנשום אוויר, לבין הפחד שהאירוע הזה יכול להיות חרב ופיה. יכול להיות שבעוד שבוע מתעורר למציאות שהיא קשה ומורכבת, והצעדים הללו יתבררו כשגויים. אני חושב שבמשרד הבריאות מבינים שלא הייתה ברירה. במשך כמה שבועות הכינו את כולם לקראת חג הפסח והחגים, והזהירו את כולנו לא לצאת החוצה בחגים, וקצת היה, ראינו כבר בשבוע של פסח, קצת שבירת שגרה. תוסיף לכך את הדיווחים על מה קורה עם המנהיגים, שנותנים לנו את ההנחיות, והם בעצמם לא ממש מקיימים את ההוראות של הסגר, ולכן מבינים שהציבור זו גזירה שהציבור לא יכול לעמוד בפניה, ולכן הם מוכנים לשחרר את החבל ולהגיד בצורה ברורה לציבור. יכול להיות שגם בעוד 5, 6 או 10 ימים ההנחיות של הסגר יוחמרו, ואפילו יוחמרו יותר ממה שהכרנו לפני כן. זה עניין של למשוך בלמים ואיזונים, כאשר ההבנה היא שצריך לאפשר את החזרה של הכלכלה. בלי כלכלה אין חיים, בלי חיים אין כלכלה. אנחנו מכירים את המשפט הזה שנגיד בנק ישראל לפני כ-4 שבועות, וההבנה היא שהם מנסים לאזן בין לבין. אנחנו נראה היום את הצעדים, נראה איך הציבור יגיב, ככה אומרים לנו במשרד הבריאות, ולפי זה נדע האם בשבוע הבא אולי יפתחו אפילו גם חנויות צעצועים, ויפתחו עוד תחומים נוספים של עסקים לציבור, או להפך. יאיר קראוס, כתב לענייני בריאות מקור ראשון, תודה רבה לך, שבוע טוב יאיר, תודה. שבוע טוב, בשורות טובות. עכשיו אנחנו עם גלעד כהן, חבר הנהלת הנהגת ההורים בירושלים. גלעד, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב, מה שלומכם? מצוין, אז היום התחדשה הלמידה מרחוק, ואני תוהה יחד איתך עם ההורים, האם הדבר הזה עומד במבחן המעשה? יש באמת למידה מרחוק? אפשר לקיים למידה מרחוק? אני אגיד לך ככה, כאב לחמישה, אני יכול להגיד לך שהגדולים שהם אמורים ללמוד, אני אומר אמורים ללמוד, מאוד מתקשים. בסופו של דבר, לי אומנם יש לכל ילד מחשב, אבל יש הורים בכיתות המקבילות ולילדים שאין להם מחשבים, ושלא לדבר על הילדים הקטנים שנמצאים בבית, והשיעור הוא לא בדיוק שיעור. השיעור מתנהל לכאורה כשיעור. המורים באמת עושים כמיטב יכולתם, אני מוכרח לציין לטובה את המורים שלנו, אבל זה לא עובד. בסוף ילד שיושב בכיתה, לכאורה כיתה מול מסך, ואמור להתנהל כשהאחים הקטנים שלו ברקע, והטלוויזיה, ואמא פה, ואבא שם, וזה מאוד מאוד מסובך. אני לא בטוח שגם אתה או אני היינו יושבים ללמוד ככה. כן. שעה, שלא לדבר על 3 או 4 שעות, כאשר המערכת שניתנת לילדים היא מ-10 עד 3. והדגשת, ופתחת והדגשת שבשלב הזה אתה מדבר רק על הילדים הגדולים, עוד לא דיברנו על הילדים הקטנים, שהמשימות והמורכבות של המשימות שהם מקבלים במסגרת אותה למידה מרחוק, לא מאפשרת שום דבר זולת זה שאנחנו ההורים בעצם צריכים להיות צמודים אליהם במהלך כל הלמידה הזאת. אז אני אגלה לך סוד, אתה לא צריך להיות רק צמוד לילד הקטן, אתה גם צמוד לילד הגדול. כי גם החבר'ה הגדולים, אמנם זה יכול להיות מ-12, 13 ו-15, גם הם צריכים את התשומת לב שלך, כי כשהם נמצאים בשיעור, אז המורה נמצא שם, והוא גם אגב לא צריך להדריך את הילד איך להיכנס ממה למערכת שהיא לא מעט פעמים נופלת. ושוב, המורים הם מצוינים, אבל המערכת לא בשלה לכמויות. יש לא מעט הקלות.
לא לכולם יש מצלמות, שלא לדבר על זה, כן? טוב, אז אחרי שאני ואתה החלפנו, אז אחרי שאני ואתה החלפנו רשמים של שני הורים מתוסכלים שחווים את הדבר הזה מקרוב בבית, מה הברירה? כי אומרים לנו בעצם, תראו, אפשר להחליט שאין למידה מרחוק, ואז אין שום שגרת לימודים, שום אווירה של לימודים, מה עושים עם הילדים בכל זאת? הרי בתי הספר לא ייפתחו עכשיו, את זה אנחנו צריכים להבין. נכון, אבל אם אנחנו כבר מדברים על הברירות, אז אנחנו בתור הנהגת ההורים, אנחנו דורשים מהממשלה ומשר החינוך שיבין שהלמידה מרחוק, שיבינו שהלמידה מרחוק זה בעצם לא אחד היתרונות של משרד החינוך, למרות שזה נותן איזושהי מסגרת לגדולים, אבל בינתיים, בזמן הזה אפשר להחזיר ללימודים את הילדים הקטנים עד כיתה ג' או ד' בקבוצות קטנות, אפשר להחזיר אותם ללימודים, הם האוכלוסייה הכי פחות נפגעת בעולם, אם בכלל. אפשר למצוא את הפתרון הזה, שבינתיים התלמידים הקטנים, הילדים הקטנים, ילכו כן לאיזושהי מסגרת, כשהגדולים אולי יישארו בבית, יהיה להם קצת יותר שקט, יהיה אפשר לקיים איזשהו סוג של שיעור. אנחנו מן הסתם עכשיו חודש ושבוע, ללא לימודים, וזה כנראה יימשך כן. עוד איזה שבוע או שבועיים. אנחנו כמובן מבקשים לבטל את החופש הגדול, לפחות בחודש יולי, להפעיל את הגנים באופן מלא בשבועות האלה. שהלמידה מרחוק תמשיך כפיילוט, וכדי שבאמת נוכל להתאים את המערכת, אנחנו כן דורשים מהממשלה להכיר בכך שהלימוד מרחוק לא ישים בכלל בגנים. אבל זה תלוי, אבל זה תלוי גלעד בעוד צלע, אבל זה תלוי גלעד בעוד צלע שעוד לא דיברנו עליה, כי דיברנו על ההורים, דיברנו על משרד החינוך, אבל צריך גם לדבר על ארגוני המורים, והנה אנחנו שומעים אותם היום, אומרים שמעבר לאותם 9 ימים שיושלמו במהלך חודש יולי, לא יהיו עוד ימים, כלומר החופש הגדול יחל בתחילת יולי. החופש, אתה צודק, אבל החופש הזה הוא נכפה על כולנו, זה לא שאנחנו כפינו חלילה לא על המורים ולא על ההורים. בסופו של דבר הורים שעובדים או היו אמורים לעבוד, יש המון הורים שכרגע הוצאו גם ממעגל העבודה בתוך התחום הזה, זה בלגן אטומי. אז לפחות המורים, עם כל אתר שבדבר, ואני מגיע מבתים כאלה ואני סובב סביב חינוך כל הזמן, הם צריכים להבין, לפחות יש להם את העבודה שלהם, יש להם את המשכורת שלהם. אז נכון, חודש יולי השנה, וואלה, הם ילמדו. ויכול להיות שאנחנו נבקש, אפילו יותר מזה, את השבוע הראשון של אוגוסט ללמד. כן. כי זה, הפער שנצבר לתלמיד הוא עצום. מה בסוף תלמיד בכיתה ה' או ו' שעכשיו צריך לעלות לבית ספר אחר, איזה תעודה הוא ייתן? איזה תעודה ייתן ילד בכיתה י' א' י' ב' שהוא צריך עכשיו לעלות לבגרויות? איזה בגרויות הוא יעשה? כן, טוב, אז את מה שאנחנו ההורים... ולהגיד, אוקיי, אנחנו פה, והתלמיד שעשה מה שהוא רוצה. טוב, אז את מה שאנחנו ההורים ואת מה שמשרד החינוך, גם שר החינוך, מבינים, בינתיים ארגוני המורים לא משתפים פעולה עם הדבר הזה, אבל הכל כמובן נכון לשעה הזו. אני מודה לך מאוד, תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו רוצים לעוד הפסקת בשורות טובות, אנחנו רוצים לעוד הפסקת פרסומות וחוזרים מיד. חזרתם אלינו ואנחנו שוב איתך, קובי פינקלר, אתה מדווח לנו מהפגנת מחאת הדגלים השחורים בתל אביב הערב, קובי. כן, אכן, אנחנו נמצאים כאן בכיכר רבין בתל אביב, למעשה כמה וכמה קבוצות חברו להם כאן יחדיו, כולם קוראים מקריאה אחת, אנחנו רוצים דמוקרטיה, כרגע מדבר מאחורי כאן חבר הכנסת יאיר לפיד, מיד אחריו ידבר כאן גם חבר הכנסת יאיר גולן, גם מי שהיה שר בממשלה, מטעם הליכוד, דן מרידור, גם הוא ישדר את הדברים שלו בווידאו. המשטרה העבירה את ההפגנה הזאת מכיכר הבימה לכאן, לכיכר רבין, כדי לרווח בין האנשים. אני לא רואה כאן בדיוק את כל השמירה, אתה רואה שאנשים בכל אופן עומדים צמודים אחד לשני. המשטרה מבחינתה כל הזמן מודיעה בקשר.
עוד ועוד ועוד, תיזהרו, תשמרו, תשמרו על המרחק של השני מטרים. הרבה מאוד אנשים כאן, לא ברור להרבה מאוד אנשים גם שיושבים עכשיו בבית, צופים מדוע תפילה צריכה להיות ב-19 אנשים בלבד, ואסור להיכנס, והנה כאן אתה רואה מאות ואולי 1,000 אנשים שעומדים צפופים, מחוברים אחד לשני, כולם עם הדגלים השחורים, דגלי ישראל לצידם עם הדגלים השחורים, קריאה לנתניהו ללכת הביתה, זהו המסר שיוצא מכאן, מכיכר רבין, הערב הזה בתל אביב. קובי פינקלר, תודה רבה לך, ועוד נשוב אליך בהמשך. תודה. ועכשיו אנחנו אומרים שלום וערב טוב לתמר גיל מנחם. שלום תמר, שלום, ערב טוב לך. טוב. משנה למנכ״ל מרכז לאודר לתעסוקה. מהו מרכז לאודר לתעסוקה? מרכז לאודר הוקם ב-2015 על ידי הפילנטרופ רון לאודר, והוא מנוהל בשיתוף פעולה של Jewish National Fund ארצות הברית, הקרן הקיימת ארצות הברית, ואוניברסיטת בן גוריון. ואנחנו מנסים לייצר מספיק הזדמנויות תעסוקתיות בשביל להשאיר צעירים בנגב. אנחנו מבינים שככל שצעירים יחשבו שרק בתל אביב יש להם עבודה איכותית, הם יעזבו את הנגב, ואנחנו רוצים להצליח לעבוד גם עם מעסיקים וגם עם צעירים כדי להגביר את ההזדמנויות האלה. טוב, עכשיו מה עושים עם המשימה הזאת, עם המשימה שלכם בכלל, במהלך כל ימות השנה? בימים המורכבים האלה של הקורונה, שנושא התעסוקה, אנחנו רואים איזה חלק מרכזי, חשוב וקריטי הוא מקבל. לקורונה יש הרבה מאוד השפעות, גם בריאותיות, גם כלכליות, אבל אפשר להסתכל גם על ההזדמנויות שהיא מייצרת. Mm-hmm. ואחת ההזדמנויות האלה זה תעסוקה מרחוק. במשך הרבה מאוד שנים אנחנו מנסים לשכנע מעסיקים, להעסיק מרחוק, שהמעסיקים מהמרכז יראו בכל הכלים הטכנולוגיים כלי להעסיק את כל תושבי הפריפריה. ועכשיו הקורונה הגיעה והצליחה לעשות איזשהו סוויץ' בצורת החשיבה של מעסיקים, כי כולנו עובדים מרחוק ואנחנו רואים שזה אפשרי. אז בימים האלה מה שאנחנו מנסים לעשות זה לקצר את הזמנים של גם מחפשי עבודה, גם מעסיקים, שלוקח להכשיר אנשים כדי לעבוד מרחוק. עד היום הרבה מאוד מעסיקים חששו להעסיק את העובדים שלהם מרחוק, הם חשבו שצריך שתהיה קרבה פיזית בין העובדים, הם בגלל זה גם הוציאו הרבה מאוד כסף על משרדים, הרבה מאוד כסף על נסיעות של העובדים שלהם, בעוד שהעובדים היו תקועים שעות בפקקים ו... אני רוצה לספר לך משהו מתוך חוויה אישית שלי, שאני עובד בגלי צהל, אני מגיש את יומן הצהריים, ובשבועות האחרונים אני מגיש את היומן מהבית, ואני נשאר בבאר שבע, ואני חוסך לעצמי 4 שעות על הכביש כל יום, הרבה מאוד עצבים, פשוט נכנס לחדר, סוגר את הדלת ועובד. נכון, גם אני, כנ"ל, אותו דבר. חודשים כבר שאנחנו מצליחים לעבוד מהבית, וכל המעסיקים מתחילים להבין שזה אפשרי. והדבר הזה מצליח לייצר הרבה מאוד הזדמנויות חדשות. המון אנשים הולכים לאבד את מקום העבודה שלהם במשבר הזה, והם יצטרכו לעשות הסבה תעסוקתית, והעובדה שאפשר לעבוד מרחוק מהבית, יכולה לעזור להם לעשות את זה. מקצועות כמו עיצוב גרפי, בניית אתרים, שיווק דיגיטלי, אבל לא רק, הרבה מאוד מקצועות לואו-טק, וגם מקצועות כמו שלך וכמו שלי, אפשר לעשות מהבית. אפשר לנסות להעריך איזה הזדמנות, לאיזה נקודות זה יכול להוביל את הנגב, אפרופו ההתמקדות שלכם בחבל הארץ הזה, שאם אנחנו חוזרים לימים האלה, אז גם עכשיו אנחנו יודעים, האבטלה שם היא בשיעור מאוד מאוד גבוה. האבטלה בשיעור מאוד גבוה, 15% לפני המשבר, 15% יותר גבוה מאשר במרכז, ויש אי שוויון מאוד גדול תעסוקתי בין הפריפריה לבין המרכז, וההזדמנות כאן של תעסוקה מרחוק מצמצמת את אי השוויון הזה, זה הפוטנציאל שלה. זה מאפשר ליותר צעירים שגרים בדימונה לעבוד בחברה כמו גוגל שנמצאת במרכז הארץ, זה מאפשר למעצב גרפי שבמילא עובד רוב היום על המחשב שלו גם מתוך המשרד בהרצליה לעשות את זה מהבית שלו בערד. צעירים ומשפחות לא צריכים יותר להחליט האם הם הולכים לוותר על הבית או על קריירה. מה שמרכז לאודר עושה זה גם לעזור למעסיקים לעבור להעסיק מרחוק, הרבה מאוד וובינרים והרצאות וייעוץ שאנחנו נותנים של מומחים, זכויות עובדים של תעסוקה מרחוק, כלים לניהול פרויקטים, ניהול צוות, גיוס והכשרה של כוח אדם מרחוק, ועם צעירים אנחנו נותנים להם הרבה מאוד הכשרות שיאפשרו להם לעבוד מרחוק. קודם כל, איך לעשות ראיון מקוון, אבל אחר כך גם איך לחפש עבודה בלואו-טק או בהי-טק או מרחוק, איך לעבוד בזום, איך לעשות הרצאות אם אתה עצמאי, איך להעביר אם אתה, סליחה, אם אתה עסק שמוכר מוצרים בדרך כלל במקום פיזי, איך אתה עובר עכשיו למחירות מקוונות. ואנחנו עושים גם כל מיני הכשרות, כמו אוריינות דיגיטלית או אנגלית, שיסייעו לצעירים להשתלב בעתיד בשוק התעסוקה. אם אנחנו עוברים לסיום לצד השני,
למעסיקים. את אומרת, הימים האלה, הימים של הקורונה, הם קר טוב, תקופה טובה כדי לשכנע אותם בנחיצות המעשה הזה, שיש לו גם הרבה תועלות ציוניות, אפרופו המשימה הזאת בהחלט, בנגב. בהחלט, לגמרי. ומעסיקים עכשיו צמאים לכל העזרה שאפשר לתת להם, כדי שהם יוכלו להתאים את עצמם לשוק העבודה. מה שקרה זה ששוק העבודה פשוט צריך להתאים את עצמו ממילא למילניום הנוכחי. אנחנו כבר היינו שם. זה היה קורה. זה פשוט היה לוקח יותר זמן. אז עכשיו מעסיקים מקבלים את כל הייעוץ שהם צריכים בשביל להצליח לעשות את זה, ויש לנו באמת 100 מעסיקים מהנגב שכבר היום משתתפים בוובינרים, בהרצאות, בייעוץ של המומחים שלנו כדי לעשות את זה. הם מעוניינים בכך. תמר גיל מנחם, משנה למנכ"ל מרכז לאודר לתעסוקה, תודה רבה שבאת אלינו, תמר. תודה רבה לך. ואנחנו עכשיו עם אברהימי טורם, שלום לך. שלום וברכה, ערב טוב. נציב שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות במשרד המשפטים. פנייה שלכם היום, אברהימי, לשר הבריאות ולמנכ״ל משרד הבריאות, על מה שאתם מגדירים אפליית אנשים עם מוגבלויות, באותו מסמך של הוועדה הציבורית לתעדוף חולים קשים בתקופת הקורונה. מה זה אומר קודם כל? תסביר לנו בכמה משפטים. מתברר שבתחילת אפריל משרד הבריאות אסף חברים מכובדים ויצר ועדה שתשמש אותו אם וכאשר יגיעו למצב שצריך להחליט ולתעדף חולים על פי מכונות הנשמה במספר נמוך יותר מהצרכים שיהיו. ומה שכל הזמן אנחנו שומעים טוב, אברהימי, יש לנו איזושהי תקלה טכנית, אנחנו ננסה לחדש את הקשר איתך ולשוב אליך בהמשך, כי אנחנו ממש לא מצליחים לשמוע את הדברים שלך, בנושא חשוב מדי כדי שנעשה את זה רק בשיחה הקצרה. ערן סיקורל, עורך חדשות החוץ בכאן רשת ב' מצטרף אלינו. ערן, שלום, ערב טוב לך. שלום, ערב טוב, אמיר. אנחנו כל כך עסוקים וטרודים במה שקורה כאן אצלנו עם הקורונה, אז מבט קצר לעולם באמצעותך. מה המוקד העיקרי כרגע, ערן? כן, זה לא מאוד שונה, רק גרוע הרבה יותר מה שקורה שם מעבר לים, בעיקר בארצות הברית וגם בכמה ממדינות אירופה. נכון, עכשיו אנחנו מדווחים על 163 אלף מתים ברחבי העולם, כמעט 2,400,000 חולים מאומתים. המתיות בארצות הברית היא אולי הקשה ביותר נכון להיום, המספרים ממשיכים לעלות שם כל הזמן, אנחנו רק באמצע היום כרגע 507 מתים בניו יורק לעומת 540 היום, אתמול, כך זה עוד צפוי לעלות, טראמפ טוען שהשיא כבר עבר, וזאת בעצם השאלה המרכזית, האם באמת השיא חלף? יש בהחלט אינדיקציות שמוכיחות שיש פה פחות תחלואה בבתי החולים. הנשיא טראמפ מצידו מודאג, מערכת הבחירות בעיצומה, במצב הקיים הוא לא יכול לקיים הצהרות בחירות, הכלכלה בדעיכה, כל יום שחולף רק מגביר את המשבר, והוא מעוניין להוציא את המשק מהמשבר הזה, פועל להשיב את הכלכלה למסלולה כמה שיותר מהר. יש גם קריאות בציבור לחזור לעבודה, כן. מצד כל המובטלים שנמצאים במצוקה. השאלה היא מה יהיה המחיר של המהלך הזה. טוב, במקרה של טראמפ זה אתגר מאוד גדול, כי נובמבר בפתח, וכשאתה מגיע אל הבחירות עם משבר כזה כל כך גדול, בעיקר בכל מה שזה משליך על שוק התעסוקה, זה דבר שיכול להיה מאוד. כן, אנחנו מדברים על מיליוני מובטלים חדשים, ועל משבר כלכלי עמוק מזה שראינו ב-2008, הנשיא טראמפ למעשה לאורך כל הדרך הוביל את סדר היום של מי שמצליח לשפר את המצב הכלכלי של ארצות הברית, מי שמחלט אותה ממיתון, מי שמביא אותה לדרך חדשה, ועכשיו במידה רבה בשנתו האחרונה שלא באשמתו, כן, ההישגים שלו הולכים ונמחקים לו, והוא עומד וחוזה במשבר הזה בעיניים קלות ו היה מאוד רוצה שזה יסתיים. כן, ערן, העובדה שבימים האחרונים אנחנו פחות מדברים על מה שקורה בספרד ובאיטליה, אותם מוקדים כל כך קשים בשבועות האחרונים, איננה אומרת שמספר המתים שם מדי יום עדיין לא עומד על כמה מאות. כן,
כן, המספרים גבוהים מאוד, אבל אתה יודע, אם לפני שבוע דיברנו במספרים באזור ה-800, 700 בכל יום, היום אנחנו כבר מדברים על 400 ומשהו, שתיהן הערב מדברות על שיפור בתמותה ובתחלואה, בשתיהן יש יותר מ-400 מתים, וזה כמובן הרבה מאוד, אבל עדיין שיפור. איטליה היא המהססת מכולן להכריז על תעדי הקלה בסגר. ראש ממשלת איטליה, ג'וזפה קונטה, מודיע היום שאין לו שום כוונה להכריז על הקלות בתחום מגבלות התנועה. 23,000 בני אדם מתו באיטליה במגפה הזאת. בספרד, לעומת זאת, אנחנו כן רואים מגמה של הקלה, מגמה של ניסיון עד כמה שאפשר, חנויות קטנות, לפתוח את השווקים, ויש גם נכונות של ראש הממשלה הסוציאליסטי להבטיח שכר מינימום לכל העובדים, גם אלה שנמצאים בבית. לא ברור מי בדיוק יוכל לחסות את הצ'יק הזה שראש הממשלה הספרדי מבטיח, אבל בהחלט יש שם נכונות לשמור על הציבור עם הראש מעל המים. יהיו לזה כמובן השלכות בטווח הארוך. יש מדינות שאנחנו אולי טיפה פחות מדברים עליהן, בריטניה, שם לפחות כרגע המצב רק הולך ומחמיר. מצבו של בוריס ג'ונסון אומנם הולך ומשתפר, הוא אומנם לא נראה עדיין בזירה הציבורית, לא חזר לעבודה, אבל מצבו משתפר, ושם מבהירים שאין שום כוונה ללכת לכיוון של הקלות בזמן הקרוב. עוד מדינה ששווה לעקוב אחריה, בלגיה, מדינה שהאוכלוסייה שלה היא בערך כמו האוכלוסייה של ישראל, קצת יותר גדולה, ושם אנחנו מדווחים על שיעורי תמותה גבוהים מאוד, 300 מתים בכל יום, קרוב ל-5,000 מתים מאז שהחל המשבר הזה. אפשר רק לדמיין ולעשות את ההקבלות, מה זה היה מעורר כאן אצלנו, חלילה, מספרים מהסוג הזה, ויש בהחלט סערה ציבורית שהולכת ומתפתחת לשם, בנוגע לסיבות שדווקא בלגיה, המדינה הקטנה הזאת, הופכת נכון לעכשיו למובילה בעולם בשיעור התמותה, אחרי סן מרינו הקטנטנה, אבל זה לא בדיוק, זו לא בדיוק מדינה שאפשר להשוות אליה שום דבר, אבל בלגיה היא כרגע המדינה עם שיעור התמותה הגבוה ביותר בעולם. בירת האיכות האירופי נמצאת בשיא המשבר, משבר של כל הזמנים. ערן סיקורל, עורך חדשות החוץ בכאן רשת ב'. תודה רבה לך, ערן. תודה רבה. תודה, אמיר. עכשיו אנחנו חוזרים לאברי מטורם, נציב שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות. שוב, שלום לך, אברי מי. שוב, שלום, ערב טוב. עכשיו אנחנו מצליחים לשמוע אותך ורוצים לשמוע ממך על מה שאתם מגדירים אפליית אנשים עם מוגבלויות, בכל מה שקשור לאותו מסמך של הוועדה הציבורית לתיעדוף חולים קשים בתקופת הקורונה. מה זה אומר, אברמי? אנחנו הגיע לידינו מסמך שבדיעבד הבנו שעובדים עליו כבר מספר שבועות, גם הוועדה המשותפת בעצם, גם המועצה הלאומית לביו-אתיקה במדינת ישראל, גם לשכת האתיקה של ההסתדרות הרפואית, ולבקשת משרד הבריאות, הוגש דוח שאם ישראל תגיע למצב של חוסר ספיקה, ובעצם יצטרכו להחליט איך עושים תיעדוף חולים קשים במחסור או בחוסר יכולת של בתי החולים לתת מענה של מכונות הנשמה וכו', אז כיצד לתעדף אותם. ואנחנו התחלנו לקרוא את הדוח, ראינו שבאמת בשלב הראשון מדובר על זה שאין הבדל של דת, גזע, מין, אזרחי ישראל, לא אזרחי ישראל, מצב סוציו-אקונומי, אפילו גיל, דברים שלכאורה מאוד מאוד משמעותיים וחשובים. ואז לאט לאט, ככל שקראנו יותר את המסמך, הבנו שבעצם יש שם חוסר התייחסות בשלב ראשון לאנשים עם מוגבלות ולחוק שוויון זכויות ולאיסור אפליה של אנשים עם מוגבלות. ולקראת סוף הדוח נדמנו לגלות שבעצם אחד מהקריטריונים הוא מצב של אדם עם מוגבלות, לרבות דברים שאני לא מצליח להבין אותם עד עכשיו. כלומר, מצב תפקודי של אדם, היכולת שלו לעבוד, היכולת שלו לתפקד בכלל, עוד לפני שאנחנו כמובן מדברים על עבודה, היא מפתח לאותו ניקוד, לאופן שבו הוא יקבל טיפול אם וכאשר חלילה יזדקק לו. לחלוטין, אני מקריא לך מהדוח, תפקוד מלא כמובן שעובר, ואז מתחילים לקבל נקודות
לפי מוגבל בפעילות פיזית, אך מסוגל לבצע עבודות, לאחר מכן ניידות חלקית, מסוגל לדאוג לצרכיו, אך לא מסוגל לעבוד, שזה מדהים. לאחר מכן מוגבל ביכולת לדאוג לעצמו, מרותק למיטה, ברוב שעות היום, ובסוף נכות מלאה, לא מסוגל לדאוג לעצמו, מרותק למיטה או לכיסא. עכשיו, המסמך הזה, נגיד לך מה מטריד אותי. אני לא, אני באמת מקווה ורוצה להאמין שמדינת ישראל עושה, ונראה שזה כך, עושה את כל אשר על ידה שלא נגיע למצב כזה. ובסך הכל נראה שיש איזושהי שליטה גם במספרים של המונשמים וגם במספרים של, של, של אלה שחולים קשה. אבל גם אם לא נצטרך להגיע לבחירה קשה ותיעדוף חולים, ותפקיד בוועדות ביו-אתיות הם אף פעם לא תפקידים קלים, אנחנו נשאר עם המסמך הזה. אנחנו נשאר פה לדורות, ואני מרגיש ש-20 שנה נזרקו כרגע לפח ההשפעה של ההיסטוריה של מדינת ישראל, כי אנחנו בשני עשורים האחרונים נלחמים בזה שהמצב הרפואי לא יגדיר את האדם עם המוגבלות, אלא אנחנו מדברים על זכויות ועל זכויות ועל שוויון זכויות של אנשים עם מוגבלות, ובא מסמך שכזה, ובמחי יד מוחק בעצם, ומכניס אותנו להגדרות הרפואיות שהיו שגורות פעם, אבל שנים אנחנו לא משתמשים בהן. כלומר, אתה אומר, מה שאתה אומר בעצם שעיקר הנזק מבחינתך, היא עצם קיומו של מסמך כזה, האמירות האלה, השליחות של האמירות האלה למציאות שבה אנחנו לא, חיים, אני אומר, אחרי כל ההישגים שהשגנו בשנים האחרונות ביחס למוגבלים בחברה. לא, אז אני אחדד, כי תודה שאתה מבהיר את זה, כי אם זה מה שנשמע מדבריי, אז אני אחדד. אני אומר שאם אלו הקריטריונים, אז יש לנו בעיה קשה, כי בעצם הקריטריונים האלה, לא, אתה יודע, זה לא מדובר פה על אורך החיים של האדם. אני מכיר, אני 25 שנה בתחום הזה, אני מכיר אנשים שהם מרותקים למיטה שנים, הם סיעודיים, והם חיים, כמה שזה נשמע מוזר אולי למי שלא מכיר מספיק את התחום, הם חיים מלאים לא פעם הרבה יותר מהאנשים ללא מוגבלות. אמיתית, אני מכיר לא מעט כאלה כן. בשנים האלה. ואם הקריטריון הוא מצב פיזי, גופני, אז יש לנו בעיה קשה, כי אני לא מצליח להבין את ההיגיון שמאחורי הקריטריון הזה. והחלק השני שאמרתי זה שאם וכאשר, ואנחנו כולנו מקווים שכך יהיה, לא באמת נצטרך לתעדף חולים, אנחנו נשארים עם המסמך הזה. זאת אומרת, יש פה את החלק הראשון שהוא הפרקטי, שאני לא מצליח להבין איך הקריטריונים האלה נמצאים בתוך הקריטריונים שאמורים לעבור לבתי חולים ולרופאים, כי מדובר לכאורה על היבטים רפואיים, אבל בעצם כשאתה צולל אתה מבין שזה לא היבטים רפואיים של תוחלת חיים, אלא זה היבטים רפואיים כביכול, כי מדובר בעצם על איכות חיים. אם אני שוכב במיטה, אז לכאורה אין לי איכות חיים וכיוצא בזה. וזה אמירות קשות שאנחנו מקבלים מתחילת הבוקר שיחות טלפון, ואני אומר לך, אני לא יכול לחזור על מה שאומרים לי, אבל אנשים פשוט יושבים ובוכים בבית, הם מרגישים שוויתרו עליהם. אז אם נעשתה טעות, אז שיצאו במשרד המכובד או בוועדת האתיקה ויגידו, לא לזה התכוונו, לא, אתם לא מפרשים נכון, הכוונה שלנו היא לחלוטין שונה לגמרי, ואם זאת הכוונה, אז שמישהו ייקח אחריות ויגיד איך הוא הגיע לדבר הזה ומה עושים איתו והלאה, אבל כרגע גם למרות המכתבים שלנו והיציאה שלנו לתקשורת יש תיקה רועמת. אברהמי, אני רוצה לשאול אותך לסיום, מלבד הסוגיה החשובה והכואבת הזאת, יש עוד דרך שבה אתה יכול לאפיין את הפניות שאתם בנציבות מקבלים מאנשים עם מוגבלויות מאז תחילת משבר הקורונה? כן, אנחנו מוצפים בפניות, אנחנו לצערנו נאלצנו לסגור את המוקד שלנו ופתח, כי התגלתה שם קורונה, ואנחנו הפצנו ניידים של העובדים והגדלנו את המוקד, אנשים עונים מהבית, יש לנו פניות ברמה של פיתורים ואפליה בנושא של עבודה, דווקא בתקופה הזאת יש לנו פניות רבות בנושא של חינוך, יש לנו פניות גם בנושאים של מזון וסלי מזון ובקשה לעזרה, יש לנו פניות של לנסות להקל את התקנות שעת חירום, וגם בזה עשינו לא מעט פעולות, כמו להגדיל את הטווח של המאה מטר לילדים ואנשים עם מוגבלות. ודווקא בתקופה הזאת אנחנו מגלים שהפניות אלינו גדלות בכמעט 150% עד 200% ברמה יומיומית, כי אנשים יותר ויותר נזקקים, דווקא
שמישהו ישמור על הזכויות שלהם בתקופה הזאת. אברהם איתום, נציב שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלויות במשרד המשפטים, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה רבה. תודה. פרסומות, ואנחנו ממשיכים. ערוץ 20, חזרתם אלינו למשדר המרכזי, ואנחנו אומרים שלום וערב טוב לעורך הדין רועי כהן, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב, אמיר. נשיא להב, לשכת ארגוני העצמאים. אתה בא אלינו בתום הפגנה שלכם היום, נכון. בירושלים. לצערי, שוב פעם, אלפי אנשים סיכנו את בריאותם ויצאו לרחובות כדי לזעוק כלפי ממשלת ישראל, שבעצם הפקירה את ציבור העצמאים במדינת ישראל, כרגע מחולקת לשניים, שכירים שיש להם פתרון של חל"ת, של דמי אבטלה, ימי מחלה, והעצמאים שהופקרו לגורלם, וכל הסיסמאות והכותרות האלה של עזרה, כרגע זה לא קורה בפועל. כרגע אנשים רוצים שיחזרו למקום העבודה, יקלטו את העובדים בחזרה, כאשר לא נתנו להם עדיין פיצוי. עדיין המענק של אפריל אפילו לא מופיע ברשות המיסים. ואנשים זועקים, היום זה יצא מכלל שליטה. וזה עוד לפני שהגענו לפעימה השנייה, שאנחנו שומעים היום את אנשי האוצר, מדברים על 10,000 שקלים, מדברים, על אבל ציבור יותר גדול מקרב עצמאים שיזכה לזה. רק מדברים, רגע, אמיר, זה הבעיה, אתה מבין שיש פה אי-וודאות גדולה, ובכלכלה אי אפשר להיות אי-וודאות, שאנשים לא יודעים מה יהיה איתם מחר בבוקר, עם זה שהם צריכים להמשיך לשלם את השכירות שלהם, צריכים לשלם את ההלוואות, צריך לשלם את הביטוחים, ואף אחד לא נותן להם עזרה. יש מתווה שהבאנו, בדיוק כמו שהיה אחרי צוק איתן, בדיוק כמו שהיה מלחמת לבנון השנייה, על פי ירידה ממחזורים, הם יודעים מה לעשות, אבל היד קמוצה. כלומר, מנגנון פיצוי שהוא כבר קיים, צריך רק ליישם אותו במציאות הזאת של הקורונה. אתה יודע, הרי אתה מסקר הרמון את הזה, נלחמתי על עוטף עזה, על אותם העסקים שבעוטף עזה, בסוף הצלחנו להביא להם מסלול פיצוי לפי ירידה ממחזורים. אותו דבר כאן, רק אחרי שיצאנו לרחובות וסיכלנו שוב פעם אנשים, אז שינו את הפעימה וישבו את זה בעצם לתנאים של השכירים. אני קורא לראש הממשלה, ואני קורא לו באמת, יש פה ציבור שמשווע לעזרה, 500,000 אנשים, היום פורסם על ידי המכון הישראלי לדמוקרטיה, לא אני, ש60% מהעצמאים, אפס הכנסה היה להם בחודש אפריל, אפס, כלומר לא משהו שזה, הם ישבו בבית בלי שום, ואף אחד גם לא נתן להם מענה, ולכן אי אפשר להשאיר את האנשים האלה ללא פתרון, לבוא ולהגיד להם שהולכים, בוא אני אתן לך סקופ פה עכשיו, זה נכון, אמרו שייתנו 3 חודשים פטור מארנונה, אז לא, זה לא 3 חודשים פטור מארנונה, מה הם עושים? 25% לאורך כל השנה. כרגע עיריית ירושלים צריכה להוציא לאותו בעל אולם שסגרו לו את האולם, היא צריכה להוציא לו ארנונה של 75%. מאיפה הוא ישלם את ה-75%? הרי אמרו שיתנו פטור על מרץ, אפריל ומאי, ושום פעם מצאו שיטה לא לתת. אוקיי, אז בוא נתמקד לרגע, רואי, באותה קבוצה של מה שאנחנו מגדירים עצמאים, כי ראיתי נתונים שלכם שמדברים על כך ש-60% מהם מסתכרים כמה? עד 6,000 שקלים. ולכן אני לא מבין. כלומר, התדמית הזאת שלפעמים היא נתפסת בעיני הציבור, אולי גם בקרב פקידי האוצר, על כך שאנחנו מדברים על סוג של ציבור עשיר מאוד, שחי חיי מותרות, זה לא ככה. זה אותו מתווך, זה אותו מורה נהיגה. עסקים קטנים. זה אותו נהג מונית, זה אותו מעצב, זה אותו גנן, זה אותו באמת אינסטלטור, שיפוצניק, טכנאי מזוג אוויר, שכל ההכנסה שלהם בניקוי ההוצאות היא מסתכמת ב-6,000, 7,000 שקל לחודש. ומה אנחנו מבקשים בסך הכל? תשוו את התנאים כמו השכירים. אז נכון, באפריל הצלחנו אחרי עמל רב להגיע לכאן, הכנסנו גם את השכירים בעלי שליטה, אבל שוב פעם, מה שאמרו, שום דבר לא קרה. היום אנשים באו, פתחו את האתר רשות המיסים, מופיע להם שוב פעם סירוב. אומרים לי, רואים מה, אתה משקר אותנו? אמרתם לנו, יצאתם בכותרות שהכל. אז עכשיו באנו לוועדת ספים, הוא אומר לי, רואים, לא הביאו אפילו את הנייר. משרד האוצר אפילו לא שם לנו את הנייר לעשות את זה. עכשיו, אמיר, מתוך 40,000 בקשות הלוואות, תבין כמה זה קשה, 40,000 בקשות הלוואות בערבות מדינה, אישרו 500 בקשות. אף משרדה לא קיבל, אף בעל אולם, אף בעל סוכן נסיעות, אף בעל חברת הסעות, אף אחד מתחום הביגוד, כי למה? יושבים בטלוויזיה ואומרים שיפתחו אותם רק בעוד 3-4 חודשים. אז מה נראה לך שהבנק פייר, הבנק ייתן למישהו? וזה כשאנחנו מדברים על הלוואות, לא על מענקים, מדגיש כל הזמן. כמה עזרה הזעקה, שאי אפשר לתאר אותה היום, של בעל דוכן הפלאפל הזה היום, מהשדות ששתפה היום את הרשת? ראית את ההתגייסות של עם ישראל, כי הבינה באמת, הוא הוציא מהארנק שלו והראה שיש לו 70 שקלים בלבד, שזה מה שנשאר לו, ובעצם
נשאר ללא מענה, וזה בדיוק מה שאני מדבר כבר כמעט חודש, תראה, אין לי קול, אין לי גרון, כי אני זועק את הזעקה הזאת, ואנשים לא מבינים שזה זעקה אמיתית, זה לא אנשים שיש להם איזשהו קרית ביטחון, שהם יכולים בסוף, הבן אדם הזה ראית מאמר, לא קיבלתי כלום קדחת, אפילו שקל לא קיבלתי, אפילו לא זה, באתי לפתוח כדי שיהיה לי כסף להביא אוכל לילדים שלי. מדהים. וזה מה שאני קורא באמת היום, גם לראש הממשלה, גם לממשלת ישראל, ואני שמח על הבמה כאן, אתם חייבים להתעורר, העצמאים הם 500,000 איש, שהם משוועים, הם מעסיקים גם 2,000,000 איש, אם אתם רוצים שנקלוט בחזרה את אותם מפוטרי חל"ת, זה הזמן להכניס את היד לכיס, זה הזמן לתת פיצוי על בסיס ירידה במחזורים. אני מאוד מקווה שהזעקה הזאת היום והפעולות שאנחנו עושים יניעו את משרד האוצר מהר מאוד להיכנס לתוך תוכנית פיצוי אמיתית. עורך הדין רועי כהן, נשיא להב, לשכת ארגוני עצמאים, תודה רבה לך. רבה. ועכשיו אנחנו אומרים שלום לרב יוסף שווינגר, שלום לך. מנכ״ל המקומות הקדושים, הרב שווינגר, עברנו את פסח עם ההגבלות ופנינו גם למועדים הנוספים שלפנינו. מה זה אומר לגבי המקומות הקדושים? ל"ג בעומר. אתה מדבר על הילולת הרשב"י שמתקיימת מדי שנה במירון, נכון, אני מבין, או בכלל. נכון, כן, ל"ג בעומר. כנראה הפורמט שלגביו תארך ההילולה השנה יהיה פורמט מצומצם. דהיינו, אם התרגלנו לראות כל השנים מאות אלפים שמגיעים במשך 30 שעות, השנה יגיעו מספר אדמו"רים, מספר רבנים שנוהגים להדליק מדי שנה, עם ליווי של בערך 10-15 איש מקסימום, כפוף לכל ההגבלות וההוראות של משרד הבריאות, ההרחקה, הגדרים, האיסורים, בכפוף להנחיות של המשטרה ובליוויה, וזאת על מנת לשמר את המתכונת המסורתית שהייתה מקובלת מקדמה דנן מאות בשנים עד לקהל קברו של הרשב"י. אי אפשר היה לוותר על כך. כלומר, אתה אומר, המעמד הזה, מעמד ההדלקה במירון להתקיים, אבל הכל תחת המגבלות של משרד הבריאות, גם במקרה הזה. לגמרי, לגמרי. מצד אחד, אסור לשכוח שאנחנו עדיין במצב של פיקוח נפש, ואסור לשחק עם ההוראות לגבי השמירה והרחקה וכדומה. מצד שני, אי אפשר לוותר על המסורת שכל כך השתרשה לה וקנתה לשבת בעם היהודי. ולכן כאן אני חושב שחיברנו בין שתי המאוויים, ונקווה שנעמוד ביעדים שהצבנו לעצמנו. אמן ואמן. הרב יוסף שווינגר, מנכ"ל המקומות הקדושים, תודה רבה לך. אני מודה לכם כאן. תודה רבה. אורי שור הוא דובר רשות המים. שלום, ערב טוב לך. שלום וערב טוב. מה קורה בכנרת? כנרת יפהפייה, מפלס מאוד מאוד גבוה, מחכים למגר את הקורונה, ואז שם ישראל ילך לבקר, ממש ממש כיף, יפה מאוד. זהו, בזמן שאנחנו ספונים בבתינו בשבועות הקרובים, המפלס הלאומי הזה שאנחנו נושאים אליו עיניים במשך שנים, עושה בעצם היסטוריה. במובן מסוים כן. כן. בשנתיים האחרונות היו שנתיים מאוד טובות, בשתי השנתיים האלה המפלס בהחלט נתן קפיצה גבוהה מאוד, ואנחנו הגענו למצב של סמוכים מאוד לקו אדום עליון. כשחסרים כרגע כמה? 15-16 סנטימטרים נכון להיום? נכון, להבוקר 14.5 סנטימטר. 14.5 סנטימטרים. טוב, מה זה אומר מבחינת לוח הזמנים, עד כמה שאפשר לנסות להאריך? מתי נראה את סכר אלומות, נכון? אנחנו לא מדברים על סכר דגניה בכלל. לא, לא, לא. אם רוצים לשחרר מים מהכינרת, ואת זה עושים באמצעות סכר דגניה, כן. לא סכר אלומות, סכר אלומות זה סכר שהוא דרומית לסכר דגניה. Mm-hmm. סכר דגניה מונע ממי הכינרת לזרום לכיוון הירדן הדרומי. סכר דגניה נפתח אך ורק אם למעשה יש סכנה שמפלס הכינרת יעבור את הקו האדום העליון ויתחיל להציף את יישובי סובב כינרת ועל ידי כך לגרום לנזקים. כך שכדי למנוע נזקים פותחים את סכר דגניה ומשחררים את המים. אנחנו ככל הנראה לא נראה את זה השנה, מאחר והמים מאוד יקרים ומדינת ישראל זקוקה לכל טיפת מים, ככה שאין שום כוונה לשחרר מים מהכינרת ללא שימוש ראוי. ומה זה אומר לגבי אותו סכר, מעקף ששמענו כך בימים האחרונים, כך דווח שיש כוונה לעשות בו שימוש כדי למנוע את אותה הצפה שאתה מדבר עליה?
אין, זהו, בתקשורת היו הרבה אי-דיוקים, נשים את זה כך. אין פה מעקף, בטח לא של סכר דגניה. כמו שאמרתי, סכר דגניה מגן על מי הכנרת ומונע מהם לצאת לכיוון ירדן הדרומי. דרומית לסכר דגניה יש לנו את סכר אלומות. זה סכר שדואג לכך שבין שני הסכרים יש גובה מים מסוים על מנת לאפשר לירדנית, לאתר הטבילה, להתקיים גם בשנים בהם המפלסים מאוד נמוכים, וגם השאיבה נעשית פחות או יותר מאותה אמבטיה. עכשיו, בסכר אלומות יש לנו צנרת שאנחנו משתמשים בה כבר כמה שנים להזרים מים מי כנרת לטובת שיקום הירדן הדרומי. אז את זה אנחנו עושים בלי קשר, עשינו את זה כבר, זה כבר כמה שנים, במסגרת תוכנית סדורה וארוכת טווח, גם כשמפלס הכנרת היה בשפל גדול. התעלה שעליה מדובר, זה למעשה לאפשר, לפי התוכניות שבכל מקרה קיימות כבר כמה וכמה שנים, לאפשר להזרים לטובת שיקום נער הירדן יותר מים בשנים ברוכות. אבל בינתיים אין שם תעלה, יכול להיות שבמקום תעלה יהיה תוספת של צינור, אבל גם זה עדיין לא קיים. ככה שבאמת עשו הרבה מאוד רעש, עם עוקף סכר דגניה וכן הלאה, לא נכון. אורי שור, דובר רשות המים, תודה רבה לך. בכל מקרה, אלו חדשות טובות משם הכנרת. תודה, תודה רבה לך. בוודאי, תודה רבה, והמשך ערב נפלא. ערב נפלא, ובהמשך הערב הזה כאן בערוץ 20 הפטריוטים, אנחנו חוזרים לכאן מחר כבר בשעה 7, מהדורה המוקדמת ליטל שמש תהיה כאן, ערב יום השואה מחר. לפני סיום, אנחנו עם תיעוד מיוחד של ינון מגל ושימון ריקלין על ימי הקורונה בדרום תל אביב, והתוכנית המלאה שלהם משם תשודר ביום חמישי, אבל הנה קטע מהמסע של שימון ריקלין וינון מגל בדרום תל אביב.